וההלכה היהודית אומרת שכל עוד שהגופה מוטלת לפנינו אנחנו יכולים להתאבל, גם בלי קשר משפחה. כל עוד שאנחנו בתוך אוהל המת, מותר לנו לזכור אותו. מותר לנו לקחת אותו אלינו, לקפל אלינו את הזיכרונות. כי את כל הזיכרונות שהוא זוכר, לכל האנשים שהוא אסף בדרך, הוא לוקח אותם היום לאדמה. לאדמה שלפני כמה אלפי שנים היו מרגלים שהוציאו את דיבת הארץ. והם התבלבלו, והם הגיעו לארץ ישראל, ארץ אוכלת יושביה, והם התבלבלו. אם אנחנו מחפשים את התשובה על החיפוש הנואש הזה שלנו, איך יהיה לנו טוב? תפסיקו להתבלבל. תלוו את עוד לדרכו האחרונה, את אלי, את הרעיון שלו. ותאמינו לי, תאמינו למי שהיה איתו בצוות, למי שהריח את ריחות הגוף שלו, למי שהכיל אותו, לא רק ברעיון, גם במעשה. נמצאים כאן המון אנשים שאספו את אלי לתוך החיים שלהם, נשמו את נשמתו, הם היו בלי מסכות. ומפני חטאינו, גלינו מארצנו, ובתוך ארץ ישראל אנחנו לא יכולים להשתמש באוויר עד ארץ ישראל מחכים. אנחנו שמים מסכות, באוהל המת אנחנו שמים מסכות. כי העיניים שלנו כבר רואות יותר מדי, אנחנו זוכרים יותר מדי. התנ"ך סיפר לנו איך, אלי סיפר לי איך, איך לחיות את הזיכרון. כי אם אני נמצא כאן רגע לפני שאלי חוזר לאדמה, למקום שממנו התחלנו את הכל, אם אלי נמצא פה, אז כולנו נמצאים פה, ויש כאן אחדות ישראל. ואם אני כחבר מהטירונות ראיתי את זה, אז יש כאן הרבה אנשים חכמים שראו אותו בדקה אחת. הם הבינו שהם ראו את אחד מבני העלייה, וראיתי בני העלייה והם המועטים. אנחנו לא רואים הרבה אנשים, אבל אנחנו צריכים לפסוק הלכה כדעת הרוב. אבל לאבל מותר שלא לעשות מצוות, רק אם דעתו נקייה, רק אם יש כאן רק את נשמה של אהבת ישראל, את מה שאלי הסביר לנו כל...